הכנה לשינה. האדם הרוצה לעבוד השם באמת צריך לכלול עצמו עם כל הנבראים, וכן צריך לחבר עצמו עם כל הנשמות ולכלול עצמו עמהם והם עמו. היינו, שלא תשאיר לך רק מה שצריך לחיבור השכינה כביכול. ולזה צריך קירוב וריבוי אנשים, כי לפי ריבוי האנשים העובדים את השם, יותר מתגלה אליהם אור השכינה. ולזה צריך לכלול עצמו עם כל האנשים, עם כל הנבראים, והכל להעלות לשורשם לתיקון השכינה. דגל מחנה אפרים.